שלום לכולם. נושא תוכניתנו הפעם הוא סיפורים עממיים של יהודי עיראק. אנו נפגשים היום עם אליהו אגסי, שערך וקיבץ חלק ניכר מהסיפורים בספריו היפה בת הרוח, חושה מבגדד והמכתב שנשלח עם הרוח. אלו הם סיפורים לילדים או למבוגרים או לאלה שאוהבים להתרפק קצת על סיפור עם טוב. ואליהו אגסי, מה לך ולכל הסיפורים האלה? דידי, אני נולדתי בבגדד, וילדותי שמעתי אותם ונהניתי מהם מאוד. סיפרתי אותם לילדיי כאן, וגם הם נהנו. שלחתי אותם למערכות של עיתוני ילדים, והעורכים התפעלו מהם וביקשו עוד ועוד. לכן החלטתי להוציא אותם בספרים. איך בחרת בספרים? כדי שכל בני ישראל ידעו את הסיפורים האלה ויהנו מהם. איך בחרת את הסיפורים האלה? איך בחרתי אותם? בחרתי אותם לפי הרמה של הילדים, וכיוונתי אותם לגילים שונים. ולכן הרשיתי לעצמי אפילו קצת לשנות מהמקור, כדי להתאים אותו לזמן ולמקום ולשומעים. שלום אישה, היום אנחנו נחגוג. אני תכף אתן לך לחגוג, אפילו לחם לא קנית היום. לחם? למה לנו לחם? למה? בשביל לאכול. לאכול. לאכול? אם כבר לאכול, אז למה דווקא לחם? למה לא דג טרי או כבש על שיפוד? דג טרי או כבש על שיפוד? אני תכף אתן לך את השיפודים שלי. טיפשונת, טיפשונת. היום היה לי מזל גדול והרווחתי הרבה דינרי זהב. אז החלטתי שנצא ונאכל אוכל טרי וטעים. אה? מה? מיום חתונתנו לא אכלנו ארוחה של ממש. אז מה דעתך שנלך ונזמין דג שיפוט מן הר החידקל? לא, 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 לא. למה לא? לא, לא, אני לא סומכת על דגים. אולי נאכל כופתאות בשר עגל, כאלה שאכלנו ביום חתונתנו. יופי, אז למה את יושבת? בואי נלך לקצה. אה? שלום עליך, יום וברכה. תן לנו בבקשה נדח בשר עגל. ושיהיה צעיר וטרי. אצלי בשר עגל הוא רך וטרי כמו עלייה. עלייה. אם כך טובה עלייה מבשר. אצלנו אומרים אצבע מן העלייה ולא אמה מן המעיים. ואצלנו אומרים הטוב שבירקות הבשר, והטוב שבבשר העלייה. אני מצטער. למה? את העלייה מכרתי היום. לכו לקצב השכן. קצב השכן. תן לנו בבקשה עלייה. עלייה. אני אתן לכם עלייה דשנה ושמנה. כמו שמן זית זך, תלקקו את האצבעות. שמן, אם כך, טוב השמן מעלייה. מה טוב יותר לחך משמן זית זך, אה? וזה שיעשה את ימינו זקים וצלולים כמו השמן. אז תן לנו בבקשה 2 ליטרים שמן זית זך. אני מצטער, אני לא מוכר שמן, לכו לסוחר השמן. אתה לא... לא, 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 לא. אז תן לנו בבקשה 2 ליטר שמן זית. אני אתן לכם שמן זית זך צלול ומתוק, כמו המים. מים? מים? בואי אישה נלך הביתה, שם מחכה לנו ארוחת מלכים. בשביל הטוב? צריך שכל.